אם השנה הזאת לימדה אותנו משהו, זה שאפשר לעשות דברים שנראו לנו פעם משוגעים. אם ייפגע דימוי היחסים המיוחדים שלנו עם ארצות הברית, תהיה לזה השלכה גם על העולם הערבי. מכון ויצמן ייקח על עצמו גם להיות זה שמייצר disruption בכל העולם, לא רק של מדע. שילוב של מדע, אהבה, והמקום המהמם הזה שנקרא מכון ויצמן. באותו רגע החלטתי שלשם אני רוצה להגיע ופה אני רוצה להיות חבר. בקיצור, מדע, אהבה וכיף. פה זו הזדמנות להכיר את הדור הצעיר ופשוט לעשות כיף ולשמוע דברים סופר מעניינים ולהכיר אנשים סופר מעניינים. נהנים לראות, לשמוע איך מכון ויצמן פורח את החשיבות הגדולה שלו למדע בעולם. אני הכי אוהב את ההרצאות של המדענים. שילוב נהדר בעיניי בין מדע ופן ואנשים מדהימים וכיף, ואני מאוד נהנית פה. להיות עם אנשים שבאמת כיף להיות איתם ושמח להיות איתם, אפשר ללמוד מהם ביום יום. אנחנו לומדים המון על מה שנעשה במכון, ובכלל בעולם של חדשנות ושל מדע. זה מקום שבו אנשים מעניינים נפגשים לדון בדברים מעניינים. קצת מוציא אותך מהשגרה, קצת לפגוש תחומים אחרים. מעבר לזה שיש פה תרומה לדברים שהם גדולים ומשמעותיים. אנשים האיכותיים ביותר שאני פגשתי, נמצאים בוויצמן, באגודת הידידים. Great people, great professors. זאת הזדמנות נהדרת ליהנות מצד אחד גם מהפתעות, גם תרבותיות וגם מדעיות. ויצמן וייב זה האגודה הכי טובה בעולם. לכולם יש DNA אחד משותף, שהוא האהבה למכון ויצמן ואהבה למדע. בזכות התמיכה הנדיבה שלכם, מדעני מכון ויצמן למדע פרצו גבולות בתגליות מדעיות לטובת האנושות כולה. הייתה לנו שנה מאתגרת, אבל גם שנה מעניינת, והשנה שלפנינו הולכת להיות עוד יותר מעניינת, עם עוד יותר הישגים. כיף גדול להגיע לאירועים של ויצמן וייב, עם קהילה של אנשים שסקרנים, שיש להם תחומי עניין דומים ורקעים שונים מאוד, ללמוד אחד מהשני במפגשים מעשירים, וכמובן לתמוך במחקר מדעי.